טוב, אז בוקר טוב לכולם, צדיקים יקרים, שפע, ברכה והצלחה. אני חוזר רק לרפואת רונית בת הדסה אסתר, ואז זה הדרך. סיר בשרי בן יומו, זאת אומרת, שהוא בתוך 24 שעות האחרונות, בישלו בו בשר, בסדר? בטעות, שכח ובישל בו חלב. החלב נאסר באכילה, כיוון שטעם הבשר הבלוע בסיר עדיין הוא טעם טוב, והוא יוצא ונבלע בחלב ואוסר אותו. בסדר? מובן? אבל אם הוא לא בן יומו, דהיינו שעברו יותר מ-24 שעות מי שבישלו בו בשר, אני אומר את זה לאט שתבינו, מותר החלב באכילה, כיוון שאחרי 24 שעות יש טעם לפגם. מה הכוונה? נפגם הטעם הבלוע בסיר, והוא לא נותן טעם טוב בחלב. ומכל מקום, רבותיי יקרים, הסיר צריך הכשר בהגאלה. עוד מקרה, אם בישלו בטעות חלב בסיר בשרי והוא מסופק אם עבר עליו 24 שעות מבישול הבשר, אך בוודאי שעבר לילה מבישול הבשר, החלב מותר. למה? מטעם ספק ספיקה, שמא לילה לבד פוגם, כמו שהרמב״ם ורבנותם ועוד רבים אומרים שמספיק שיעבור לילה, ושמא באמת יעבור, באמת עברו 24 שעות. מי שרוצה לראות את זה, ביביע עומר חלק ו' סימן ו'. יש כאן ספק ספקה, שתי ספקות. אחד, אולי אנחנו פוסקים כמו הרמב״ם וכמו רבנו תם ועוד רבים, שבמספיק לילה כדי שיהיה פגם, טעם לפגם. ומאידך גיסא, עוד טעם יש, עוד ספקה, שאולי באמת עבר 24 שעות. מהטעם הזה החלב מותר והסיר צריך הגעלה. נדבר בהמשך איך עושים הגעלה. עכשיו, אם במזיד לקח סיר בשרי שעברו עליו 24 שעות ובישל בו חלב, רבותיי, נאסר החלב באכילה או משתייה כמובן. למה אסור לעשות את זה במזיד? אסור לעשות את זה במזיד. חכמים כנסו אותו שגם הסיר קצת נטרף וגם האוכל נטרף. טוב, אני מקווה שכולם הבינו. חזק וברוך, אשריכם ישראל.